טוב, אז אחרי בעצם שלא פעם יצא לי לראות חבר'ה שרוכבים, מגיעים לשטח והם לא באמת יודעים איך לכוון את המתלים, מה בכלל הם עושים, מה קורה שם, כאילו מעדיפים לבוא עם המתלים כמו שהם, ובעצם לסמוך על זה שהאופנוע מכוון כמו שצריך והכל טוב. ובעצם יצא לי לא פעם לראות אנשים שגם מתקשים יותר בקטעים טכניים בשטח, וגם אנשים שאפילו מגיעים למצב של פציעות. והרבה פעמים גם עלו מלא שאלות, מלא התחילו לשאול אותי, ובגלל שחקרתי וקצת ראיתי סרטונים ושאלתי ודיברתי, אז בעצם ידעתי לאט לאט לתת תשובות, ומצאתי את עצמי שוב ושוב עונה לאנשים על אותם שאלות. ובעצם אמרתי שאולי שווה לעשות איזה סרטון קצר. יש מלא אנשים שתורמים לקהילה, אז אולי זו תהיה התרומה הקטנה שלי לקהילה. דווקא לחבר'ה של ה-390 בעיקר. אני התחלתי עם ה-390, אני עברתי אחרי זה ל-790R, והיום אני עם ה-890R. ונראה לי שזה מקום טוב להתחיל איתו, כי אנשים בעצם עם ה-390, אנשים שרק נכנסים לשטח. וזהו. אז בגדול בוא נתחיל מה בכלל התפקיד של המתלה. התפקיד של המתלה הוא בעצם מתכווץ ונפתח כל הזמן, והתפקיד שלו בעצם זה לספוג מהמורות, או להיפתח כשיש בורות, להיפתח בבורות ובמדרגות להיסגר. בעצם במשך הנסיעה הוא כל הזמן נסגר ונפתח, ובעצם זה עוזר לנו לנסוע בצורה יותר בטוחה ויותר נעימה. וב-390 וגם בדגמים הכבדים יותר יש אפשרות של כיוון מתלים, גם בקדמי וגם באחורי. ובעצם חבל שלא לנצל את זה. אז בעצם כשאני נכנסתי לשטח, זה היה האופנוע הראשון שנכנסתי איתו לשטח, וידעתי שאפשר לכוון את המתלים, לא ידעתי איך, כמה ולמה, וראיתי שאין משהו מאוד מאוד ברור באינטרנט שמסביר את זה. אז ניקדתי מפה ושאלתי קצת שם, ראיתי סרטונים פה, ולאט לאט התנסיתי בעצמי, פעם אחר פעם, למדתי גם קצת בדרך הקשה. וזהו, ואני מביא את זה לפה. אוקיי, אז אנחנו בעצם רוצים להגיע למצב שאנחנו רוכבים במצב אופטימלי בשטח, ודווקא הדבר הראשון שאני אתחיל איתו זה עם הגומיות. בעצם אנחנו רוצים לרכב בצורה מאוזנת, ושהמתלים ייפתחו ויסגרו ויעשו את העבודה בשבילנו בבורות ובאבנים ומה שלא יהיה. אז הדבר הראשון שנדבר עליו זה הגומיות דווקא. אז לנו ב-390 ובדגמים הכבדים יותר יש גומיות. ומה התפקיד של הגומיות? התפקיד של הגומיות זה רק להיות סממן. ובעצם הסממן הזה הוא בשביל שאנחנו נוכל לדעת כמה המתלה הזה נפתח, כמה הוא נסגר, יותר נכון, בסדר? אז תחשבו שאנחנו נוסעים ואנחנו לוקחים את הגומיה ושמים אותה פה, ותוך כדי הנסיעה המתלה מתכווץ, וכל פעם שהוא מתכווץ ומגיע למקום עמוק יותר, הוא דוחף את הגומיה עוד כלפי מטה, והגומיה לא חוזרת כלפי מטה. בעצם בסוף הנסיעה, אם אני עכשיו אסע בכביש, בסוף הנסיעה נראה עד איפה הגומיה ירדה. אז בתור התחלה, כשאנחנו מכוונים את המתלים הקדמיים, קודם כל אנחנו נרצה להרים את הגומיות למעלה, גם בצד הזה וגם בצד השני. ובעצם, אחרי נסיעה בכביש, אנחנו בערך נרצה לראות שהגומיה ירדה משהו בערך באזור הזה של השליש העליון, וכשאנחנו נוסעים בשטח נרצה לראות שהגומיה ירדה לא עד למטה עד הסוף, אבל שנשאר לה שם איזה מרווח, אולי באזור השליש, אולי טיפה פחות. זה לפחות מה שאני יודע. כן, אז לא אמרתי את זה קודם, אז אני לא איזה רוכב מטורף ומעולל, אני פשוט מהידע והחקירות והניסיון והשאלות. זה מה שאני מביא לפה. זה מה שאני מספר לכם, מה שאני עושה פה, אתם מוזמנים לעשות את זה גם. אז בעצם אנחנו אומרים שכשאנחנו עושים בכביש, אנחנו נרצה לראות שהמתלה נפתח לכל היותר עד פה, ובשטח הוא נפתח יותר. עכשיו עוד מעט אני אדבר על איך מכוונים ממש את המתלים, אבל מה שחשוב רק שתבינו זה שהגומיה יורדת, שהמתלה נסגר. עכשיו אם אני נוסע בכביש, ואני רואה שהגומיה לא יורדת נניח עד הנקודה הזאת, אלא יורדת עד לפה, נניח. אז מה אני מבין? שהמתלה רך מדי. הוא רך, הוא נפתח יותר מדי בקלות. תחשבו שאני נוסע עכשיו בכביש,
ואני נותן ברקס ונשען קדימה, ונותן גז והולך אחורה. אני עכשיו מקצין את התנועה, אבל תדמיינו שזה מין תנועת נדנדה כזאת, אנחנו לא רוצים את זה בכביש. בכביש אנחנו רוצים להיות יותר סטטיים. בשטח לעומת זאת אנחנו כן רוצים את הגמישות הזאת, כי יש בורות, יש אבנים, יש כל מיני דברים בדרך. ולכן הכיוון של המתלים בכביש ובשטח הוא יהיה שונה. אז בעצם אם אנחנו מסתכלים על הכידון שלנו, אז בצד ימין יש לנו את הריבאונד, רד ריבאונד, ובצד שמאל, אני אזוז לפה, יש לנו את הקומפרשן, ובעצם אלה שתי ברזים. תראו כמה פשוט לכוון אותם. סיבוב עם כיוון השעון, אני בעצם מקשיח גם את הקומפרשן וגם את הריבאונד. זאת אומרת, עם כיוון השעון אני מקשיח, נגד כיוון השעון אני מרכך. בסדר? התפקיד של הקומפרשן זה בעצם בעד כמה בקלות המתלה נסגר. זאת אומרת, כמה מהר הוא ייסגר, אוקיי? כמה התנגדות תהיה במהלך הסגירה. והתפקיד של הריבאונד, זה המתלה השני, זה כמה מהר הוא יחזור חזרה למצב ההתחלתי שלו. זאת אומרת, ממצב שהוא מקובץ, כמה מהר. תנסו לדמיין רגע, נגיד מצב, שאתם עושים עכשיו בשטח, והריבאונד שלכם הוא מאוד מאוד קשה, ופתאום הגעתם למצב של בור, והגלגל הקדמי נכנס לתוך הבור, ממש לתוך העלייה. מה יקרה? אתם תיכנסו לתוך העלייה, ובעצם פיזיקה פשוטה, הכוח יחזור כלפי אותו מקום שנכנס. ובעצם מה שיקרה, במקום שהריבאונד יספוג את המכה, הקומפרשן והריבאונד יספגו את המכה ויחזירו את המתלה בצורה איטית יותר, מה שקורה בריבאונד שהוא מוקשח, אתם פשוט תעופו אחורה. ובעצם זה מצבים שאנשים עפים, שהם מנסים לעבור איזשהו מכשול, ופתאום הגלגל עולה קדימה, או פתאום אין אחיזה עם הגלגל האחורי. זה מצבים שהמתלים לא מכוונים למצב האידיאלי, כמובן שיש פה גם את העניין של הרוכב. ובעצם איך אנחנו מתחילים? אז מה שאומר בהגדרות יצרן, מה שהם אומרים, הם בעצם נותנים פה איזשהם טבלאות, עם כל מיני מצבי רכיבה, קומפורט, סטנדרט, ספורט, גם עבור הריבאונד וגם עבור הקומפרשן. ואנחנו נתחיל למצב סטנדרט, בסדר? סטנדרט בשניהם. סטנדרט אומר 15 קליקים. מה זה אומר 15 קליקים? 15 קליקים אומר שבשניהם אני סוגר עד הסוף, סוגר עד הסוף, ואז מתחיל לפתוח טק, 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 15 קליקים. עכשיו אני מבלבל לכם אולי את השכל, אתם אומרים מה, אולי אני לא ארצה לעשות את זה, ואולי זה ידפוק אותי אחר כך ואני ארצה לחזור למצב הקודם, אז אולי בתור התחלה מה שווה לעשות, לבוא לקומפרשן, לקחת דף ועט, ולהתחיל לספור. מהמצב שאתם נמצאים בו כרגע, לסגור, ולספור כמה קליקים. טק, טק, נגיד ספרתי 12 קליקים. אוקיי, אותו דבר עשיתי פה, נגיד פה דווקא היה לי 13 קליקים שסגרתי. רשמתי לי, קומפרשן סגרתי 12, ריבאונד סגרתי 13, ובעצם אם אני רוצה לחזור למצב ההתחלתי, אני פשוט פותח חזרה פה 12, פותח חזרה פה 13, וזה המצב שהייתי בו לפני זה, ואני יכול להיות רגוע. אבל בואו ננסה להתאים את זה כל רוכב למשקל שלו. זה שכתבו פה 15 קליקים בקומפרשן ובריבאונד, זה מה שKTM כיוונו לרוכב ממוצע במשקל מסוים. בסדר? זה לא בהכרח מתאים לכם. ולכן אנחנו עושים את הכיוון שהוא יהיה מתאים ממש לנו. אז בעצם מה שאנחנו נעשה בתור התחלה, נסגור פה עד הסוף, זאת אומרת נקשיח עד הסוף, וגם בריבאונד נקשיח עד הסוף. והדבר הראשון שאני מציע לעשות זה להרים את הגומיות האדומות שראינו קודם, להרים אותה ממש ממש עד למעלה, ואז לבוא לכידון וללחוץ עליו חזק חזק חזק, ולראות כמה התנגדות יש למתלים שאני לוחץ עליהם כשהם בקשיחות המלאה. וגם אפילו אחרי זה ללכת ולהסתכל עד איפה הגומיה ירדה. אולי שווה אפילו לתת לזה איזה צילום. ואחר כך, לבוא ולפתוח, בעצם לרכך עד הסוף את שני המתלים. בעצם ריכוך זה נגד כיוון השעון. ואחרי שריככנו את שני המתלים, להרים את הגומיות עוד פעם עד למעלה, לעשות בדיוק את אותה פעולה, ופתאום לראות שהמתלים יורדים יותר נמוך וזה קצת יותר קל. וגם פה לראות עד איפה הגומיה הגיעה. רק בשביל שזה יעשה לכם סדר בראש, שתצליחו להבין מה קורה כשאני סוגר, כאילו בעצם מקשיח, ומה קורה כשאני מרכך. ובעצם אחרי שעשינו את המשחקים האלה, אנחנו נחזור עוד פעם, נקשיח עד הסוף בשתי הצדדים, נפתח 15 בכל צד, ואנחנו נתחיל לנסוע.
כשהגומיות שלנו למעלה. עכשיו הנסיעה, בתור התחלה אנחנו עושים אותה בכביש. וכשאנחנו נוסעים בכביש, אנחנו רואים עד איפה הגומיה ירדה. אם אנחנו רואים שהגומיה ירדה נמוך מדי, אנחנו מבינים שהמתלים שלנו רכים מדי. ואז מה אנחנו נרצה? אנחנו רוצה להקשיח. אז נגיד נקשיח פה, יש 2 קליקים, ומה שאני מקשיח פה, אז אני גם אותו דבר עושה פה, מקשיח גם פה. 2 קליקים פה, 2 קליקים פה, ומרים את הגומיות חזרה וממשיך לנסוע. ואני רואה אם הגומיות מתאימות לי. נניח ומצאתי שבאמת 16 נגיד, ו-16 זה מה שמתאים לי. אז אני יודע שזה פחות או יותר מה שאני הולך לנסוע בכביש, כנראה אני לא הולך לשחק עם זה כבר יותר מדי, אני יודע ש-16 זה מה שמתאים לי. ואז מה קורה כשאני מגיע לשטח? כשאני מגיע לשטח, אני באופן אישי, אוטומטית פותח, מרכך גם פה, גם בקומפרשן וגם בריבאונד, אני מרכך משהו כמו 4-5 קליקים. כמובן שזה תלוי שטח, אבל בגדול אתם נכנסים לשטח, אתם יכולים לרכך 4 קליקים, מרים את הגומיות שוב פעם עד למעלה, ומתחיל לנסוע בשטח בכיף שלי ומרגיש את הבולמים. מרגיש אם זה רך לי מדי או קשה לי מדי. בעצירה הראשונה אני גם מסתכל עד איפה הגומיות ירדו, כדי להבין פחות או יותר בתוואי שטח שבו אני נוסע עכשיו, האם הכיוון שלי הוא מספיק טוב. יכול להיות שאני ארגיש שאני צריך לרכך עוד קצת, ואז אולי אני אפתח פה נגיד עוד 2 קליקים וגם פה עוד 2 קליקים. ואז אני אזכור, בתחילת הטיול פתחתי 4 ועכשיו פתחתי עוד 2, אז 6 סך הכל פתחתי. ואני ממשיך לרכב, אם אני מרגיש שזה מעולה, אם אני מרגיש שאני צריך לסגור אז אני סוגר. ובעצם בסוף הטיול נניח ופתחתי במהלך הטיול 6 בסך הכל, בסוף הטיול הגעתי לכביש, סוגר חזרה, מקשיח חזרה 6, מקשיח חזרה 6 וחזרתי למצב כביש, למצב הבסיס שלי. זה מה שאני עושה בשטח. יש פה בטבלאות עוד מצבים של קומפורט, שימו לב שנגיד בקומפורט אז הקומפרשן הוא על 17 קליקים לעומת הריבאונד שהוא על 20 קליקים. זה הכיוונים של KTM, אני לא באמת מבין גדול בזה, אבל מההצעות וההמלצות, מה שכולם אומרים זה תמיד תתחיל בסטנדרט 15-15 ומזה תנסו להתקדם. זה בעצם המתלים הקדמיים. טוב, אז 390. כלי על הכיפק בתור התחלה, נותן לנו את כל האפשרויות של לא יודע אם כולם, אבל נותן לנו אפשרויות של כיוונון, בהתאם למהלך המתלים שיש לו. בעצם אני מראה את התמונה הזאת בשביל תכלס 2 נקודות שתבינו איפה הכיוונים נמצאים. כן, אז אם בקדמי אנחנו בעצם פה, אלה 2 המתלים הקדמיים, אז אנחנו מדברים עכשיו נעבור רגע לבולם האחורי, ובבולם האחורי יש לנו 2 כיוונים לעשות, אחד זה הסאג, שאני אסביר עוד רגע איך עושים אותו, והשני זה הפרילוד דמפינג, זאת אומרת כמה מהר הזנב חוזר אחרי קפיצה, כמה מהר הוא חוזר. זאת אומרת אם הוא חוזר מהר מדי, יכול להיות שאנחנו נרגיש עפים קדימה אחרי קפיצות, או נרגיש פתאום שהטוסיק או קשה מדי, הוא דוחף אותנו קדימה, ואולי אנחנו צריכים לרכך אותו. אז בעצם התמונה הזאת היא בשביל להבין, מכאן, מפה אני בעצם נכנס לכוון את הסאג, ופה למטה, ממש מתחת לקפיץ, יש בורג שטוח, ופה זה הפרילוד דמפינג. אוקיי, אז איך אנחנו מכוונים סאג? אז קודם כל זה המתלה שלנו של ה-390, ומה חשוב בתמונה הזאת? חשוב זה המהלך מתלה. אז במקרה של ה-390 יש לנו מהלך מתלה אחורי של 177 מילימטר, אנחנו צריכים פה איזה קצת חשבון בתוך המקום הזה. כמובן שאם אני רוכב עכשיו סתם דוגמה ל-890R, אז המהלך מתלה שלי הוא 240, אז המספרים פה קצת משתנים. אבל מה שחשוב להבין זה שאם זה 177, אוקיי? אז אני רוצה לחשב מה הם 30%, בין 30 ל-35% מתוך ה-177, וזה מקום של, זה הסאג התקין. זאת אומרת, בין 53 מילימטר ל-62 מילימטר, זה סאג שהוא תקין. אני הולך למדוד את הסאג שלי, ובעצם אני רוצה להיות בין 53 ל-62. למה אני עושה את זה? כי אני בעצם רוצה שהקפיץ יהיה במצב אופטימלי למשקל גוף שלי. זה יהיה המצב 0 שלו, בהתאם למשקל שלי. את הסאג אנחנו מכוונים פעם אחת בהתחלה, ואנחנו עושים את הכיוון הזה כשאני עם כל הציוד עליי ועם כל הדברים עליי, כל מה שאני מטייל בשטח, אם זה מנשאי צעד, מה שאתם לא לוקחים אתכם לשטח, הכל עליכם ואתם עולים על האופנוע, בעצם לכוון את הסאג. אז איך אנחנו עושים את הכיוון של הסאג? אז בעצם כיוון ראשוני. אז אופציה אחת זה לעלות ממש ככה ג'ק באמצע, לא לכולם יש. אז הפתרון השני זה בעצם לבוא לכנף האחורית בעצם,
אנחנו נהיה שתי חברים, מי שיבוא, אחד יחזיק בכנף האחורית, נגיד מי שהולך לרכב על האופנוע, וירים את הכנף האחורית כמה שיותר גבוה, כדי בעצם ליצור פה את המרווח המקסימלי, בעצם זה נקרא פרי סאג, זה הסאג החופשי, והחבר השני לוקח מדידה. מאיפה אנחנו לוקחים את המדידה? אנחנו לוקחים את המדידה ממרכז הגלגל, ועד איזושהי נקודה, שזה לא משנה הנקודה הזאת, רק חשוב שזה תמיד יהיה אותה נקודה. זאת אומרת, בואו נגיד נשים פה איזשהו סלוטייפ, נצייר עליו X, וניקח מדידה ממרכז הגלגל ועד ה-X. שימו לב שבתמונה הזאת לוקחים את המדידה בצד ימין, ב-390 עדיף לקחת בצד שמאל, כי בצד ימין יש לנו את האקזוז. ונגיד ואתם לוקחים את המדידה הזאת, ויצא לכם נניח 600 מילימטר. ואז בעצם אחרי שאתם עושים את המדידה הראשונה, אתה יכול לשחרר את האופנוע, והולך לשבת על האופנוע, ממש כמו שאני רוכב, אני יושב על האופנוע. כדאי שיהיה איזה עמוד או משהו ליד, כי אני ממש צריך שהאופנוע יעמוד בלי ג'ק ובלי שום דבר. ועכשיו אחרי שאני יושב, בעצם האופנוע יורד, וכשהאופנוע יורד, החבר שוב לוקח את אותה מדידה, בדיוק ממרכז הגלגל אל הנקודה שציירנו למעלה, ונניח ויצא לנו 550. אוקיי? עכשיו, איך אני מחשב את הסאג? החישוב של הסאג זה פשוט הפרי סאג פחות הלואודד סאג. זאת אומרת, החופשי פחות עם המשקל שלי. 600 פחות 550 נותן לי 50 מילימטר, זה לא טוב לי, כי אני רוצה להיות בין 53 ועד 62. זאת אומרת, 50 הוא קטן מ-53, זה לא טוב לי, זה אומר שאני צריך להגדיל פה את הסאג. אז ככה נראה המתלה האחורי, כמו שראיתי לכם בתמונה, מאיפה מסתכלים עליו, זה החלק העליון. ובעצם יש פה כמו שיניים כאלה, ומין אפס כזה שיושב על השיניים. אז זה המגרעת הראשונה, זה המגרעת השנייה וזה המגרעת השלישית. אז כביכול אם במדריך של KTM כתוב לשים 3 קליקים, זה בעצם אומר במגרעת השלישית. ויש לנו את השיניים האלה, שאיתם בעצם אנחנו מוסיפים סאג או מורידים סאג. אז בעצם, הנה, זה בעצם מה שכתוב במדריך, 3 קליקים זה המצב לקומפורט סטנדרט וספורט, אבל שוב פעם, זה מצב כללי, ואנחנו רוצים להתאים את זה אלינו. אז עם כל הכבוד ל3 קליקים, אנחנו עושים את המדידה בעצמנו, ובעצם, אם אני רוצה להוסיף סאג, זאת אומרת, אני עשיתי את המדידה קודם 600 פחות 550, יצא לי 50, אני רוצה להגיע ל-53 או יותר קצת, אז אני צריך להוסיף סאג. כדי להוסיף סאג אני מסובב את השיניים האלה בצורה הזאת. אוקיי? ובדיוק להפך, להוריד סאג, אני מסובב לפה, בכיוון הזה. זאת אומרת, אם אני מסובב עם כיוון השעון, אני מוריד סאג, אם אני מסובב נגד כיוון השעון, אז בעצם אני מוסיף סאג. אז יש פה איזה סרטון, שראיתי איזה הולדי ככה, איך הוא מכוון את זה, אז בואו נראה אותו שנייה. אז פה אנחנו יכולים לראות, יש את הכלי הזה שנמצא אצלכם בערכת כלים, ובעצם מחבר את הכלי הזה, ממש שם אותו ככה על השיניים. והוא דוחף אותה, הוא מושך אותו, ושימו לב, האפס עובר מגרעת אחת. בעצם, ככה הוא הזיז הוסיף סאג בעצם, ואחרי שהוא עשה את הדבר הזה, הדבר הבא, אחרי שבעצם אני מזיז פה שן אחת, אולי אני על ההתחלה אזיז 2 כי אני רואה שאני צריך להוסיף הרבה סאג, אבל נגיד הזזתי שן אחת, ואז שוב פעם אני עושה בדיוק את אותה מדידה, בדיוק, את המדידה הזאת כבר אני לא צריך לעשות, זו המדידה הראשונית של ה-600, אבל אני עושה בדיוק את אותה מדידה הזאת, והפעם, בגלל שכיוונתי את הסאג, אז כשאני נשאר המספרים יהיו פה קצת שונים, אז נניח הפעם יצא לי 545, ושוב פעם אני עושה 600 פחות 545, יוצא לי 55 מילימטר, שזה טוב לי, כי 55 הוא בין 53 ל-62, ופה כיוונתי את הסאג. עכשיו, מתי אני אצטרך לכוון עוד פעם את הסאג? אני אצטרך לכוון עוד פעם את הסאג אם אני באופן משמעותי עולה במשקל. מה זה אומר באופן משמעותי עולה במשקל? או שאני בעצמי התחלתי פעם, לא הייתי נוסע עם הרבה ציוד, היום אני עם ציוד, או שהשמנתי ממש, או שאני נוסע עם מורכבת. לרוב לא נוגעים בסאג, אבל אם אתם עכשיו תצאו לטיול של יומיים עם מורכבת, אז אולי שווה לחשוב להוסיף עוד כמה קליקים לסאג. אפילו למצב של פול פיילוד, כי 2 אנשים זה ממש כבד. אז זה הכיוון של הסאג, זה בדרך כלל מה שקשה להבין מהאינטרנט איך עושים, אז ככה עושים. ואחרי שכיוונו את הסאג, יש לנו את הפרילוד דמפינג, זה הבורג השטוח הקטן למטה, מה שאמרתי לכם שנמצא בתחתית הבולם.
וזה בעצם אומר כמה מהר הטוסיק יחזור חזרה למקום שלו. זאת אומרת, הבולם האחורי ייפתח, כמה מהר הוא ייפתח ויחזור למצב ההתחלתי שלו. אז גם פה, בדיוק כמו בקודמים, עם כיוון השעון אנחנו מקשיחים, נגד כיוון השעון אנחנו מרככים, בסדר? המצב 0 הוא לסגור עד הסוף, להקשיח עד הסוף, ואז לפתוח 10 קליקים. זה הסטנדרט. ומפה, אנחנו לפי הנוחות שלנו, אנחנו נרכב. מה שאני עושה, אני רוכב, ואם אני מרגיש, בוא נגיד שאם הנסיעה היומיומית שלי בכביש היא לא נוחה, זאת אומרת, אם אני מרגיש שהכיסא קשה מדי, אז אני אוסיף פה עוד כמה קליקים רק בשביל שיהיה לי נוח בנסיעת כביש. בשטח אנחנו כן נרצה פה את הריכוך שידע לספוג את המהמורות שיש בשטח, כדי שהנסיעה שלנו תהיה יותר רכה. באופנועים שהם, בוא נראה אם זה, סיימתי פה? סיימתי. אז באופנועים הכבדים יותר, אני רק אגיד, בעצם הנה, מפה אנחנו נכנסים לכוון את הסאג, ופה למטה זה הכיוון של הפרילוד דמפיק. באופנועים כבדים יותר, הכיוון של הסאג הוא לא בצורה כזאת, אלא יש לנו ממש כמו אלן כזה או ברז, שאנחנו ממש עושים סיבובים שלמים, זה הרבה יותר נוח. אבל זה בדיוק על אותו עיקרון. שוב, ומה שחשוב להבין זה בעצם מה המהלך מתלה שלכם האחורי. לפי זה תדעו לחשב בין 30 ל-35% של הסאג רצוי שאתם צריכים להגיע אליו. יהיה לכם את המספרים ותדעו לעשות את זה לבד. זהו, אני לא יודע, אני לא מעלה סרטונים בדרך כלל, אז אין לי מושג כמה טוב זה יצא, מצאתי לי איזה ככה קצת זמן בעבודה פנוי, אז אמרתי שאני אעשה את הסרטון הזה. אם יש לכם שאלות, אתם יכולים, מוזמנים לרשום, אני אשתדל לענות. יכול להיות שיש דברים שאמרתי שהם לא 100%, ואולי אתם רוצים ככה לתקן אותי, גם מוזמנים לכתוב בתגובות ונבדוק את זה. אבל בגדול מה שאני אומר לכם, זה הכיוונים שאני עושה כשאני יוצא לשטח. זה כיוונים שאני לא סתם עושה, כי התחושת בטן שלי אומרת, זה אחרי שיחות עם הרבה רוכבים, ואחרי ניסיון אישי, ואחרי בדיקה ביוטיוב, ושאלות לצ'אט GPT, ולאיפה שאתם לא רוצים. די ליקטתי את המידע, וזהו. ואני יכול להגיד לכם שלא פעם שככה יצא לי לדבר עם מישהו וככה לשנות איתו יחד את הבולמים, אז באמת מהר מאוד הוא בא ואמר לי, תשמע, אני מרגיש פה הבדל משמעותי, וזה הגיוני, זה לא קסם שאני עשיתי, זה מה שקייטים נותנים לנו פה במתלים, וחבל שננצל את זה. חבל שהרכיבה שלנו לא תהיה יותר כיפית ויותר מענה, ובמקרה הגרוע, לא מזמן יצא לרכב עם בחור נחמד שהפתיע אותו בור, והמגן פנים נכנס לו בתוך הפרצוף, כי לא היה שם שום כיוון מתלים, לא מגן פנים, סליחה, מגן רוח, וכי המגן רוח לא היה מקובץ, וחבל, נשבר האף, נשבר המגן רוח. היה מבאס קצת הרגע הזה, אז תשתמשו במתלים לטובתכם. אני מקווה שבאמת עזרתי פה לבן אדם או שתיים, ואם תהיה ענות אולי אפילו נעשה איזה מפגש פעם אחת, וככה נעשה את זה ביחד עם הידיים, עם כמה חבר'ה, כדי שיהיה את הביטחון הזה. אני כשהיה לי את ה-390 תמיד רציתי שמישהו יעשה את זה, לא יודע למה דלאב לא ארגן איזה משהו כזה, אולי שווה לארגן. וזהו, ושיהיה לכם בהצלחה.